היום הראשון ללימודים. בדרך אל מוסדות החינוך מאות אלפי סטודנטים, שוחרים ותלמידים. התבונן היטב. נצור את התמונה. אורט, אחד מכל 10 תלמידים וסטודנטים במדינה. כי אורט היא רשת החינוך הגדולה בישראל. אורט, ללמוד, להכיר, להתפעל. מורשת בת 65 שנות חינוך מדעי, טכנולוגי עם ערכים. ערכים של לימודים עם ציונות והפקת לקחים. אורט של פריצת דרך בשיטות לימוד, אבל גם בחזון של מדע, חדשנות ואמינות בתמהיל הנכון. ובתמהיל הזה יש שחקנים רבים מכל קצות הקשת. משלומי שבצפון ועד המגזר הדרוזי, הערבי והבדואי שבדרום, עתיר המורשת. ויש ברשת הזאת שוויון בין גברים לנשים, בין מגזרים ועדות, עם חיוך וחיבוק גדול לפריפריה ולשוויון הזדמנויות. 1949, ישראל בת שנה. אורט מכשירה חיילים משוחררים בבית ספר אחד ברחבי המדינה. מוסד אחד ועוד אחד בירושלים, ומאז ההמראה הגדולה. אורט הופכת לרשת החינוך המובילה. אורט ימי באשדוד, מכוננים בנתניה ומרכז בושינסקי, מנהיגות בחינוך הטכנולוגי מקצועי, ברשת כולה ובאורט סינגלובסקי, בית ספר להנדסה ותוכניות חדשות כמו אביב לבגרות, מחוברים ושורשי ישראל, ומכללת בראודה, פריצת דרך בגליל ובחרמיאל. ננו-טכנולוגיה, תעופה וחלל ויחידות לימוד מתוקשבות ללמידה עצמית, מתוך ערכים שמצמיחים מנהיגים ברמה המקומית והארצית. אורט של שוחרים שמתגייסים למערכת הביטחון ומשנים את התמונה בתרומתם לאיכות הטכנולוגית ולתעשיית ההייטק במדינה. ובצהל תמצא אותם ביחידות החוד של מה שקשור בפיתוח ומקצוענות, ביחד עם מוטיבציה גבוהה והמון המון מצוינות. כי אורט היא מערכת מובילה שמניפה דגלים. דגל מצוינות טכנולוגית בצד עזרה לקשישים ולניצולים. רשת של ערכים עם טיפוח יזמות. רשת של כבוד האדם, של אמינות והוגנות. עם 206 מוסדות חינוך ותוכניות לימוד שמיוצאות לכל העולם. אורט של תלמידים, שוחרים, סטודנטים ומרצים. אורט של כולם. רשת שמודעת לחשיבות וההגשמה העצמית בטכנולוגיות העילית. ולכן מקפידה לחנך לערכים, להקשיב, להיות אנושית. להיות המנהיג שנוטע את השורשים ומטמיע את החינוך אות באות. להיות קרן האור המובילה בדרך אל האור. בדרך אל האורט. לכן, הביטו קדימה, ומה עוד נברך לרשת אורט ונאחל. שתוסיף להיות עמוד השדרה הטכנולוגי, המדעי והערכי של החינוך בישראל.